שאמרה פרופסור שקמה ברסלר ביום שישי, ונתניע משם איזשהו ברכת בוקר טוב לגברת המכובד. בבקשה, דברים שאומרת שקמה ברסלר ביום שישי. כשאתה אומר שאני מדבר עם אלה ועם אלה, אני לא מדבר. אני לא מדבר כי אסור לדבר עם נאצים, בין אם הם יהודים או לא יהודים. אז מה שקמה? כולנו נאצים? 2.3 מיליון מצביעים לממשלה הזאת? מרביתם מוחץ יהודים כמובן. כולנו, פרופסור ברסלר, כולנו. כולל הנשיא הרצוג אגב, כולל מתן כהנה, כולל אלה מבניצולי השואה שתומכים בממשלה וברפורמה, כולל מיליונים מקרב הציבור שדווקא מעוניינים בפשרה, ביניהם אני דרך אגב. כולנו נאצים? כולנו? ואת מה, פרופסור ברסלר? מה את? גזע עליון וניסה מעל הנאצים היהודים, הימנים, הפשרנים וההרצוגים והצ'מברלינים? את הגזע העליון, לא? אני משוכנע שבעיני עצמך את בוודאי כזאת, דוברת ונציגת הגזע הטהור של אלה שהצדק נובע להם מכל נקבובית של האור והשמש זורחת להם מהחריץ ההוא, את יודעת איפה. פרופסור, את קולו של הגזע הנאור, העליון, הנשגב, הצודק, הקדוש, ששם לו למטרה להילחם מלחמת חורמה ממש בנאצים ובעזריהם ובמשתפי הפעולה עימם ואפילו בכל מי שמדבר איתם. נכון, שקמה? זה התפקיד ההיסטורי שלך. אבל נכון גם שפליטת הפה שלך, עליה התחרטת וחזרת בה ממנה לזכותך, נאמר, לא לפני שהכחשת אותה, עד שמישהו שלף תיעוד, נכון שאותה פליטת הפה חושפת את הרהורי ליבך האמיתיים? נכון שאת מתכוונת לכך במעמקי הלב? הלב הזה שלך, אשר בזמן האחרון גבה עד מאוד והתבלבל עד מאוד, ונכנס לסרט רע עד מאוד, בו הוא חש את עצמו לב עליון על כל הלבבות שלא פועמים בדיוק כמוהו, ולא מוכנים להשתולל בדיוק כמוהו, באלימות דומה לשלו, בגסות רגשית ואינטלקטואלית כוחנית זהה לשלו. אז הלב הזה שלך, שקמה ברסלר, הוא הפך לאפל, אפל עד מאוד. אפל עד כדי כך שהוא מקנה מיליונים של ישראלים נאצים. הוא מתחרט וחוזר בו רק כשתופסים אותו במצלמות. תני לי לנחש, גברת ברסלר, בבית, כשאין מצלמות ואין מי שיעמיד אותך על חומרת הדברים, את אומרת אותם בטבעיות ומתוך התכוונות. אחרי הכל, מי שאומר דברים כאלה על במה, בטח אומר גרועים פי 100 מהם כשהוא בבית. המהדורות והאתרים הזכירו את הדברים בהחלט, אבל איש לא קרא להוקיח, לסלקח משורות המחאה, אפילו נזיפה לא נשמעה מכיוון המגישים והפרשנים או מכיוון חברייך לכוח קפלן. איש לא התנער ממך, גינה אותך, הרחיק את עצמו מעלייך. דבריו החמורים של אמיר אוחנה, הרצינה דנה וייס פנים. התבטאויותיה הקיצוניות של גלית דיסטל, הזעיף בן כספית. אבל שקמה? שקמה שלנו? אנחנו נסתפק באזכור הדברים, ואז בציטוט תיקונם על ידי הגברת, ונשוב לעסוק כאילו כלום בחומרת הדברים של גלית דיסטל. נדמה שקמה שגבהות הלב הזאת שלך, לצד שחרון הכוח, לצד ההרמה והעצמה מכיוון התקשורת, הפכו אותך למישהי שחושבת באמת ובתמים שהיא מנהיגת ציבור. האגרופים המונפים בשצף קצף, הקצף שיוצא ברצף מהפה, שעה שהגרון ניחר בזעקות, שלא לומר צרחות ממש. העיניים היוצאות מחוריהן בזעם קדוש, מלוות בשפת גוף של ז'אן דארק, פינת צ'ה גווארה דמיקולו. את באמת מאמינה לעצמך שאת ווינסטון צ'רצ'יל בקרב על בריטניה? לא ככה שקמה? ככה. ככה בדיוק. אחרי הכל מורך ורבך, אהוד ברק, כבר הבטיח בעבר שילחם בממשלה הזאת בחופים ובנקיקים ובגעיות ובערים. כן, גם אהוד סבור שהוא ווינסטון צ'רצ'יל. השם ירחם. באמת שרחמי השם נדרשים כאן. אבל אם כבר היסטוריה ונאצים ומלחמה בנאצים, רק נזכיר לך בקטנה שגם סטלין נלחם בנאצים ואפילו ניצח. סטלין, את זוכרת? שמש העמים, אשר חיסל כל מי שלא נשבע לו אמונים. כל מי שעז להמרות את פיו, כל מי שעז לא למחוא לו כפיים בהתלהבות, כשאמר שיש להילחם בנאצים. אז למי לדעתך את יותר קרובה במטאפורה ההיסטורית הזאת? לצ'רצ'יל או לסטלין? במניירות, בסגנון, בכוחניות, באלימות האידיאולוגית. למי לדעתך ברסלר שקמה את יותר דומה? לצ'רצ'יל או סטלין? ברשותך, אני אתן לצופים להחליט. אבל אני יודע, שקמה, ש...
מתוך שאת נורא משתדלת לייצר טקסט כה חד משמעי ונימוק כה נוקב, לא נותרת אפשרות לשומעייך, אלא להנהן בהסכמה. ומה מעורר קונצנזוס מוסרי יותר גדול מאשר מלחמה בנאצים, מלחמה בביביסטים, מלחמה בימניסטים, מלחמה בערוץ 14-איסטים? אז משווים את כולם לנאצים ומשאירים לקהל להשלים את ההמשך המובן מאליו. כולנו יודעים כיצד יש תינוק בנאצים. לא ככה, פרופסור? ככה, בדיוק ככה. אני יודע שבעלה לנד, שבה עברת להתגורר, את הפכת לדמות היסטורית בעיני עצמך. אני יודע שבאולם ה-VIP של סינמה סיטי, בו מוקרן על מסך ענק הסרט שבו את חיה, את שקולה לדוד בן גוריון, או מינימום גולדה מאיר, בעיני עצמך. אבל ברצוני להתקן אותך שאת בלון. בלון שהתקשורת ניפחה. בלון מלא באוויר חם ורע, שהועצם על ידי קמפיין שטיפת מוח שכדוגמתו לא נראה במחוזותינו מעולם. אבל בסך הכל את בלון נפוח מרוב גאווה ורהב. בסרט הזה בו את חיה, את גם משה רבנו, גם עם ישראל, וכנראה שגם אדוני בעצמו. אני נוטה לאמר, אגב, שאת לא מאזינה לדברים האלה ומזהה את האירוניה. לדעתי יש מצב שאת חושבת על עצמך שאת וריאציה על משה רבנו. סתר מערכה שלי, מה שנקרא. מצחיק, אגב, לפני שבוע שערה הארץ, ובעצם כל העולם שער, על רקע הרצון להחליף את יור יד ושם דני דיין. יש לשמור מכל משמר על עצמאות זיכרון השואה. להגו כל אנשי השמאל, והממשל של ביידן והאיחוד האירופי על הדרך. משונה, כעת כשנערת הפוסטר של המחאה קוראת למיליוני יהודים נאצים, זיכרון השואה וקדושתה פתאום פחות חשובים לתקשורת וגם לשמאל. משונה, לא ככה, פרופסור? ככה, בדיוק ככה. אני יכול רק לדמיין מה היה קורה אם איש ציבור מהימין היה אומר שאין לדבר עם הנאצים מהשמאל. אוח, איזו שחיטה הוא היה עובר. כמה זמן מסך וכמה מטראז' בסקרול דאון באתרי האינטרנט הייתה מקבלת התבטאותו המזעזעת של איש הימין. אבל כשפרופסור ברסלר אומרת את זה, יש לסגור את העניין 3 דקות אחרי שהיא מתנצלת בציוץ בטוויטר. זהו, מחול לברסלר. אפשר לשוב ולהסיט עכשיו נגד מיליונים, רק בלי המילה נאצים. לא ככה, פרופסור? ככה. ככה בדיוק. אז בשם הוריי ניצולי השואה, וסבי ניצול השואה, וסבתי, וסבי שנרצח בשואה, ועשרות מבני משפחתו שחוסלו בשואה, הרשי לי לומר לך, פרופסור ברסלר, שטלאי שחור מתנוסס על בגדך. בין אם הוא שקוף לך או גלוי, שתדעי, עוד קין על מצחך, וטלאי שחור על חולצתך, וכתם על ראשך. ואם לצטט אותך, עצמך, בושה, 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 בושה. אם יש לך בכלל מושג מה המילה הזאת שאת מרבה כל כך לצרוח, אומרת בכלל. בוקר טוב שיהיה לך, פרופסור שקמה ברסלר.